העולם שלנו משתנה. אנחנו כאנשי מקצוע שקיבלנו החלטה לטפל בלקוחות ולא במוצרים של לקוחות, נופל עלינו בעצם אחריות ענקית לטפל בנכסים שלהם לא רק בגבולות של מדינת ישראל אלא ברחבי העולם. ואנשי מקצוע הטובים שאנחנו רוצים לטפל בהם, להם יש התחייבויות, נכסים בכל רחבי העולם, וגם אם אין להם הם שוקלים להרחיב את הפעילות שלהם, להשקיע מחוץ לגבולות מדינת ישראל, והם חייבים להבין את ההשלכות של הדברים האלה. לכן אנחנו כאן במכללה על תכנון פיננסי, ביחד עם משרד הרואי חשבון הבינלאומי הנודע קרו הורוות, החלטנו להעמיד לרשותכם קורס מרתק, ארוך, עמוק וחשוב, שיחשוף אתכם למגמות בינלאומיות והבנה של כל השלכות של השקעות בחוץ לארץ, השקעות במזרח הרחוק, באוסטרליה, כל שאלת הנאמנויות, כל שאלת ההזדמנויות שנוצרות באופשור ובאופשור jurisdictions, להבין את ההבדל ביניהם, השקעות בנדל"ן בחוץ לארץ ושאלות המיסוי, כל נושא של חילופי המידע שעכשיו הפך להיות להיט ברחבי העולם, כל נושא ה-tax bonds, קרנות פנסיה ועוד דברים רבים ומגוונים. אנחנו מעמידים לרשותכם חלק מהמרצים הטובים ביותר בעולם בנושא הזה, ובוודאי בארץ. אני בעצמי נותן כמה חלקים רחבים בתוך הקורס הזה, מצטרף אליי מומחים ממשרד רואי החשבון הבינלאומי קרו הורוות, עורך דין ורואי חשבון אורנה וקנין, רואי חשבון ליאונרד טובל, ראש תחום המיסוי בארצות הברית. ממס הכנסה במדינת ישראל יש לנו את רואי חשבון שלומי כהן, שהוא ראש תחום הבינלאומי במס הכנסה. יש לנו את עורך דין רואי חשבון שי אהרונוביץ', שהיה ראש תחום נדל"ן. וכמובן ידידינו היקרים שמרצים אצלנו בקורסים, לשעבר ממס הכנסה רואי חשבון יעקב כהן ועורך דין רואי חשבון יעקב קרטה. אני מאמין שקורס הזה יכול להביא לכם ערך מטורף, יעלה את הרמה שלכם ויעמיד אתכם בשורה הראשונה של אנשי המקצוע הטובים במדינת ישראל, ויאפשר לכם להרחיב את המרחב, הידע שלכם, הפתרונות שלכם, ולטפל בלקוחות שאתם רק חולמים עליו. אז תחילת פברואר אנחנו מתחילים את הקורס הזה. הקורס יהיה ברחוב יגאל אלון במשרדי יונט. זה יהיה בחסות גם הגוף יונט, ואני מזמין את כולם להירשם בהקדם האפשרי. להתראות בפברואר.